בנדום. לשלוט בלהבות או לשלוט במים הקרים? להיות בלתי נראה או לדעת לעוף? איך אתה הולך למות או לדעת מתי? תאמינו לי כשאני אומרת שנסיעות ארוכות ברכב כבר לא אותו הדבר מאז שמצאתי את זה. המזרון המתנפח הזה ממלא את כל המושב האחורי ומגיע למצפים מיוחדים כדי להשתטח שווה בשווה. הוא מנתפח ב30 שניות ועשוי מבד PVC איכותי ביותר, רך, נעים ועמיק מאוד. אפילו יש לו כריות ראש וצדדים כדי למנוע נפילות. זהו מזרון מושלם לשנה רבע ובטוחה. תלחצו כדי להשיג את שלכם עכשיו. הייתם רוצים בקשת תשלום בחינם? לשלוט בלהבות או לשלוט במים הקרים? להיות בלתי נראה או לדעת לעוף? איך אתה הולך למות או לדעת מתי? הייתם רוצים בקשת תשלום בחינם? לשלוט בלהבות או לשלוט במים הקרים? להיות בלתי נראה או לדעת לעוף? איך אתה הולך למות או לדעת מתי?